בוקר טוב לדוקטור יונתן פרימן. בוקר טוב. מחלקה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית. אנחנו רואים אתמול את התמונות ממפגש הבזק של טראמפ וקים ג'ונג איל, ושואלים את עצמנו מה קורה? מה קורה שם בין צפון קוריאה לארצות הברית? אז מה שראינו אתמול זה שקודם כל ראינו 20 צעדים היסטוריים. זה היה פעם ראשונה אי פעם שנשיא אמריקני מכהן מבקר בצפון קוריאה. לאחר מכן ראינו גם גישה בינו ובין קים ג'ונג און, וגם עם הנשיא מון של דרום קוריאה. אז היה פה מין גישה משולשת, שיכול להיות שמבשרת על זה שמסע ומתן בנושא של הגרעין, כנראה תצא לדרך שוב. תגיד, אנחנו מנסים להבין, הרי טראמפ הוא סוחר טוב, כן? את זה בדרך כלל אומרים שאין לקחת ממנו. כאן הוא משלם בפגישה, אחרי פגישה, אחרי פגישה, משהו ששווה מבחינת הנשיא הצפון קוריאני הרבה, מבחינת הלגיטימציה שלו במשפחת העמים, ללא שהוא מקבל דבר בתמורה. מה ההיגיון פה? אני מנסה להבין. אני לא בטוח בזה. אם חושבים על מה קרה מאז אותה פגישה בסינגפור, וגם הפגישה בווייטנאם, שהרבה אמרו שנכשלה, אבל לדעתי לא באמת נכשלה, כי העובדה שהם נפגשים, וזה לא מובן מאליו, אנחנו רואים הרבה דברים שצפון קוריאה נתנה לארצות הברית. מאז אין שום ניסוי גרעיני, הם שחררו עצורים אמריקנים, הם החזירו גופות ממלחמת קוריאה. אפילו הנשיא הדרום קוריאני אומר שטראמפ מביא שלום למקום, אז יש הרבה דברים שגם הצפון היה צריך לתת כדי שאנחנו נראה התקדמות כמו שראינו אתמול. עכשיו, הנשיא הצפון קוריאני יודע שהעולם לא בדיוק סס לגבי מה שקורה במדינה שלו, וכרגע לא נכנס ככה לנסות לפתור את זה בכוח צבאי, גם בגלל הגרעין שהוא מחזיק בידיו. האם באמת יש סיכוי שהוא יוותר על הקלף הכי מרכזי שלו? אין ספק שהנשק הגרעיני שלו זה מין ברירת שמשון, שהוא בסוף רוצה לשרוד, אבל צריך להבין שבסוף הוא גם רוצה לשרוד פנימית, ואם הוא לא מצליח לספק את הסחורה לאליטה שם, מבחינת אוכל, מבחינת דברים מסוימים שהם צריכים שם פנימית, הם יכולים אפילו לאכול אותו לארוחת הבוקר. אז יכול להיות שמה שנראה עכשיו בשבועות הקרובים, זה שהוא יקבל עוד דברים מטראמפ כדי לגרום לאליטה הפנימית שלו להסכים שהוא כנראה עושה מהלך נכון, כי צריך להבין שהאליטה גם מפחדת שאם הוא ייפתח יותר מדי לעולם, הדבר הזה אולי גם יגרום לצפון קוריאנים לרצות ולדרוש עוד דברים מבחינה פוליטית. יש לנו אינדיקציה לדעת מה חושבים בצפון קוריאה, או מה הלך הרוחות בצפון קוריאה? אין ספק שהם חושבים הרבה על קים ג'ונג און כל היום, אבל מעבר לזה קשה מאוד לדעת. מה זאת אומרת חושבים עליו כל היום? חושבים אני כמו שאתה חושב עליי. מה שלום אלי, איך אלי מרגיש, כזה. לא, משהו רגשי כזה? משהו רגשי, אגב, ציינתם את העניין שזה נותן לו לגיטימציה. צריך לזכור שמבחינת השלטון בצפון קוריאה, הם אומרים לכולם, זה נכון, יש לנו קשיים, אין לנו אוכל, יש קשיים פה, אבל העולם יותר גרוע. זאת אומרת, הם חושבים שם בצפון קוריאה שהעולם גובה ברעב יותר מאשר בצפון קוריאה. הוא כמו אלוהים שם. אז בסוף שהוא מגיע ונפגש עם האיש החזק בעולם, דונלד טראמפ, ועוד בתוך השטח שלו, מזמין אותו פנימית, הדבר הזה מקרין ומעלה את הערך של השלטון הצפון קוריאני. אני לא בטוח שאנחנו יכולים לראות האם זה יצליח בסופו של דבר. צריך לזכור שיש גם בחירות עוד מעט בארצות הברית, אי אפשר לדעת אם טראמפ יהיה שם, אבל אני כן יכול להגיד שאחד הקלפים המנצחים שכנראה משפיעים על מה שצפון קוריאה עושה כרגע זה סין, ויכול להיות שסין מקווה שככל שצפון קוריאה תהיה ביחסים טובים יותר עם ארצות הברית, זה גם ישפיע על היחסים בין סין וארצות הברית. למה ספרנו טיפה באמת על התפקיד של סין במשחק הזה? אז סין קודם כל רוצה לשפר את היחסים עם ארצות הברית. יש עכשיו מלחמת סחר ביניהם, וסין היא הבעלת ברית הכי חשובה של צפון קוריאה. כמעט כל מה שצפון קוריאה קונה בעולם מגיע מסין. אבל אני גם רוצה להגיד שהרבה חושבים שהאיום הכי גדול על צפון קוריאה זה ארצות הברית. לדעתי האיום הכי גדול זה סין. כי סין לא רוצה איחוד בין צפון ודרום קוריאה, כי אז היא הוביל למדינה פרו-אמריקנית על הגבול שלה. היא לא רוצה שהשלטון הצפון קוריאני ייפול, כי אז יהיו מלא פליטים בסין. אז יש אינטרס לסין שהמצב יישמר, שיש שלטון חזק בצפון קוריאה, אבל לא שלטון קיצוני מדי שיגרום לאמריקנים לבוא לפיונגיאנג. דוקטור יונתן פרימן, המחלקה למדעי המדינה באוניברסיטה העברית בירושלים, תודה, בוקר טוב. תודה רבה, בוקר טוב.